עמדת ערוץ 7 באירוע השמיטה כאן במיני ישראל. אנחנו אומרים שלום לאגרונום דוקטור מוטי שומרון, ראש המחלקה למחקר מדעי במכון התורה והארץ. שלום וברכה, אחר הצהריים טובים. ישבו פה המון המון אנשים מכובדים ודיברו על רעיונות נורא יפים, אבל אני רוצה לשאול אותך, איך את כל הרעיונות היפים האלה אנחנו מצליחים להוריד לשטח? זה בדיוק עניינו של מכון תורה והארץ. אנחנו כבר יותר ב-35 שנה עסוקים ביישום של המצוות התלויות בארץ. א', בלימוד המצוות כמובן, וב', ביישום המצוות כדי שבאמת המצוות הללו תהיינה נגישות לציבור, ופשוט באות לידי מימוש בחיי היומיום. למשל, כשפיתחנו את החסלת, את עלי קטיף, את כל הירקות ללא חרקים, אנחנו פיתחנו את זה, מכון תורה והארץ, וברוך השם היום בכל מטבח, בכל בית מלון, בכל מקום, כל בית הערכה, בכל משפחה יודעים בדיוק מה זה ירקות ללא חרקים, תוצרת חסלת עלי קטיף. אותו דבר אנחנו עושים בנושא השמיטה. אנחנו לא רק מסתפקים בהוצאת ספרים, חוברות, הסברה, אלא דואגים שיהיה לעקרת הבית תוצרת שהיא קדושה בקדושת שביעית, גם ירקות, גם פירות. כרגע אפשר למצוא ב-150 החנויות שלנו, בצהל, בכל מקום, אפשר למצוא את התוצרת שאנחנו דואגים שתיוצר על ידי חקלאים נאמנים, יראי שמיים, תוצרת שהיא קדושה בקדושת שביעית, וזה הישג אדיר לעם ישראל. בתור מומחה, בעל מקצוע, יש איזה יתרון חקלאי לשנת השמיטה? ברור שיש גם יתרונות לשנת השמיטה. אם ניקח את השמיטה דאורייתא שצריך להשבית את כל המשק, בוודאי יש לזה קודם כל גם יתרון מעשי בזה שהאדמה נחה, הכל נח, הכל נכנס לסלו מושן. אבל הרעיון המרכזי הוא כמובן ושבתה הארץ שבת להשם. ברגע שהגנן, החקלאי, האדם הפרטי, בעל הגינה הפרטית, יודעים שבכל פעולה ופעולה שהם עושים או נמנעים מהעשייה שלה, הם מקיימים את רצון הקדוש ברוך הוא, זה ההישג הכי גדול שיש לנו בשמיטה. אתה מן הסתם נפגש סביב שנת השמיטה עם המון חקלאים, מה למדת מהמפגש איתם? קודם כל אני עומד משתאה מהחקלאים, מהגננים, מעיריות ששומרות שמיטה, ואני לא מדבר כרגע רק על בני ברק, אני מדבר על ערים רבות מאוד בישראל שקיבלו על עצמה לשמור שמיטה כהלכתה. ולא שתלו שתיל אחד במהלך כל השנה, ערים רבות, רוב ערי ישראל, שמרו שמיטה כהלכתה, זו הפעם הראשונה שזה קורה, שמרו שמיטה כהלכתה, קבלני גינון, גננים, חקלאים, שבאמת במסירות נפש עצומה, קיבלו על עצמה לשמור שמיטה כהלכתה, שנמשיך א' לאכול פירות שקדושים בקדושת שביעית. זה לא מובן מאליו, יש פה בעיה, יש פה קטש מסוים שצריך להבין אותו. אנשים חושבים שבג' תשרי הסתיימה שנת השמיטה או בכפתי תלול, לא ולא. אמנם המלאכות נאסרו עד כפתי תלול, אבל יהיו בשוק פירות שקדושים בקדושת שביעית עד לאחר פסח וגם יותר של השנה השמינית. אז בואו נזכה כולנו להתקדש באכילת פירות שקדושים בקדושת שביעית, דבר שאבותינו לא זכו לזה, גם משה רבינו לא זכה לזה, והנה אנחנו בדור הגאולה זוכים לדברים שכל הדורות לפנינו לא זכו ואנחנו זכינו לזה. ברוך השם, אשרינו. דוקטור מוטי שומרון, תודה רבה. בבקשה.